מלא רחמים, שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים ותורים, כזוהר הרקיע מזהירים, את נשמות אנשי העיר צ'בין, שהושמדו בתאי הגזים על ידי רוצחיהם הנאצים, בעבור שיוצאי קהילת צ'בין מתפללים בעד הזכרת נשמתם, בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני ונחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. Amen. Amen.